עכשיו, החלב על הקרב, מצד שמאל, הוא על המעיים. הנה הוא על המעיים. זה צריך להוציא, זה הפדר, כן. כל זה צריך להוציא אותו. לא צריך להתרגש שום דבר. זה דבר, ללמוד, תורה היא וללמוד אני צריך. זה נקרא החלק של הפדר, שטיח יפה מאוד. זה הפדר, כן? עכשיו שמת לב על הפדר, לא עליי. טוב, זה נקרא הפדר, וזה נקרא החלב שעל הכרס, זה נקרא טיילה, מה שנקרא. זה מטייל על זה, יושב.